אל תדאגי, הוא תשכנע את אבא שלך, יהיה בסדר. אתה תחזרי איתנו לתל אביב, ומי יודע, אם ירצה השם, ואת ואני שתי איזה משהו יחד פעם, אה? אני בטוחה. כיף, אני אומר בכיף. די, די, מה זה? מה זה? יהודי לא מגרש יהודי! יהודי לא מגרש יהודי! יהודי. אז מה, אתה ואבא שלך הסתדר, אתה מצוין, אני רואה. יש לך נסיעה טובה למרכז. נו, שכנעת אותו? נראה לך, נראה לך שכנעתי אותו? נראה לך שכנעתי אותו? לא, אני לא. דביל, נראה לך שכנעתי אותו?